ותכף כשתשבו אני אסביר יותר מה זה ולמה אנחנו, למה זה חשוב. מכאן אנחנו נדלג לחורבת עקד ונעסוק בה, אנחנו נעשה סיור קצר על התל ונשב לדבר על הממצא ועל מרד בר כוכבא ומה אנחנו לומדים, מה חורבת עקד תורמת לנו להבנה של מרד בר כוכבא. משם נדלג למצפה איילון ונדבר שם על שתי סוגיות, אחת על היבטים אסטרטגיים של המהלך של יהושע בקרב של בית חורון ויותר לפניו, ובסוף על קרב מעניין של פלמח הראל בפיקודו של דוד אלעזר דדו ב-48. המתכנסים סיימו? עוד לא. אוקיי, טוב, אז בואו קודם כל נתחיל לראות איפה אנחנו ומה אנחנו עוסקים. רק המשפט הסטנדרטי שאנחנו אומרים, הטיול הזה יתארגן בצורה מאוד יסודית, רק הוא לא רשמי, כי אנחנו עמיתים לטיולים, זה לא עמותה, אז מי שנוקע את הרגל, שקופת חולים שלו, אתם ממנו את זה, תודה. והביטוח של המורה דרך לא תקף היום. טוב, מה אנחנו רואים סביבנו? לרגלנו עמק איילון. עמק איילון יש לו שתי שלוחות. שלוחה אחת שאתם רואים כאן מתחתיכם, והשלוחה השנייה מעבר לרכס של לטרון. שני המרכיבים האלה מתחברים ועמק איילון זורם מכאן מערבה עד שהוא מתחבר עם הירקון. עמק איילון, אנחנו מכירים אותו כבר מהתנ"ך. כמובן הייתה עיר איילון שנזכרת ביהושע, ועמק איילון עצמו נזכר בתיאור של קרב בית חורון. על הרכס שמולנו שתי נקודות משני הצדדים שלו. מצד ימין הגבעה של מנזר לטרון, אתם רואים מנזר השתקנים בלטרון, ועל התל למעלה החורבות של המבצר הצלבני שבליה דה לטרון, שעליו יושבים שני דברים. אחד, מוצב הירדני שבו שהוא יעסיק אותנו בתיאור של הקרב פה, ואנדרטה לטובת חטיבה 7. למה אנדרטה לטובת חטיבה 7 פה? זה הקו הראשון שם. תוציאו אותה משם? אוקיי, אז הייתה שם, כי פה באזור הוקמה חטיבה 7, כאשר דוד בן גוריון אמר לשמיר בכל מחיר לירושלים, לטובת זה הקימו את חטיבה 7, שהייתה החטיבה הראשונה שהוקמה אחרי 6 החטיבות הטריטוריאליות שהוקמו בצה"ל, זאת אומרת היו במעבר מההגנה לצה"ל. ובכן, זאת הגבעה מימין, הגבעה משמאל, משטרת לטרון, שנמצא עליה היום אתר יד לשריון, מקום מעניין, ראוי בפני עצמו לדיון, לביקור, כמובן לא מענייננו כאן. חגי, כן. מה שאתה אומר, המוצב הירדני ישב בתוך המצודה הצלבנית? לא, כן, על. על הגבעה, בראש הגבעה הזאת ישב מוצב ירדני. איפה שהיינו עם דוקטור יוני רובין? שנה שעברה עם דוקטור יוני רובין, תלות הקשר נמצאות שם תוך כדי המצודה הצלבנית. תחזור את המשפט הזה. שוב, על המבצר עצמו ישב מוצב ירדני, וברור לכם, ברורה לכם השליטה שלו על כל מה שקורה כאן בשטחים של עמק איילון. עכשיו, שימו לב, עד 67, או עד שנסלל כביש חדש, איפה עובר כביש תל אביב ירושלים? הוא מגיע מרמלה, בכביש היום שמגיע מכיוון משמר איילון, עובר פה מתחת ללטרון, עד כביש שהתחברנו אליו ביציאה, ועובר מתחת למנזר, ודרך כאן מתחבר דרך ביר חילו, דרך המקטע הזה של עמק איילון, מתחבר לכיוון שער הגיא. אתם רואים שם, אפשר לראות את הנצנוצים של המכוניות בקטע הזה של כביש מספר 1. זאת אומרת, כביש מספר 1 עובר כאן למטה בשטח שהוא שטח הפקר, ונדבר עליו עוד מעט, עליו ועל מהותו. רגע, ביר חילו זה האקליפטוסים, נכון? ביר חילו, האקליפטוסים שם למטה. בדיוק. כאן משמאלנו נווה שלום, יישוב המעורב יהודי ערבי. שמאלה, המבנה הקטן שאתם רואים זה השריד היחיד
למחנה המעצר הגדול הבריטי שהיה פה. היו פה שני מחנות מעצר, זה אחד מהם מאחור, בטונדה הזאת, זה השרידים, אחד מהמבני משמר של המחנה המעצר הבריטי, זה מה שנותר ממנו. עצים פה משמאל זה חירבת עלי גדיר, אנחנו תכף נדבר עליה. פשוט שם גם אין תצפית וגם אי אפשר להכניס את כל המכוניות האלה, ולכן בחרתי להתחיל ולתת את לדבר מהמקום הזה. כמובן מולנו העיר מודיעין, ובחצי מדרגה מתחת נבלע היישוב שעלבים, שכמובן יש לו מקום של כבוד בסיפור שאנחנו הולכים לדבר עליו מכאן והלאה. כולם מתבקשים לקחת חצי טקט אחורה, להתיישב בצל, ונוכל להתחיל לדבר. לא, כביש הגבורה הוא הכביש שנוסע מצומת לחשון לצומת שלשון, משם ל... כביש עוקף את כל המרחב הזה. כיוון שהכביש הזה נסע היה משתמש בו, אז אני הייתי קצת תקדומי. בשונה מהמצב בצפון מול הסורים, ששם היו עימותים כמעט לכל אורך השנים בין 48 לבין 67, במרחב הירדני האזור, הנושא היה הרבה, המצב הביטחוני היה יחסית שקט, הבעיות היו בעיקר בעיות של מסתננים. עיקר העימותים היו עם מסתננים שהיו כמובן ערבבו ביחד שוד, מודיעין וטרור בערבוב לא קדוש ביחד, אבל עימותים צבאיים היו יחסית מעטים. מה קורה ב-65 שמגיע לאירוע פה שנקרא מלחמת הטרקטורים? אז אנחנו מוצאים כתבה מעניינת של שפי גבאי, כותב בעיתון דבר ביוני 1964. שנים אחדות אחרי קום המדינה עמדו שטחי ההפקר בעמק הילון בשוממותם. אף על פי שיכלו להביא ברכה רבה וביסוס כלכלי לכפרים הירדנים והישראלים בשני עבריהם, שתי המדינות לא ניסו להתבדר בעניין זה. תושבי מידיה, ילו, אימרס ומנזר השתקנים היו פוזלים בצער אל שטחי עמק החרבים. חלק לא קטן מהם היה ברשותם לפני שהסכם שביתת הנשק החליט להשאיר אותם חרבים. כאשר החמיר מצבם הכלכלי של הפלאחים שקר מחייתם על החקלאות, החלו לפלוש בעידוד המשמרות הירדנים לתוך השטחים האסורים. בתחילה עבדו רק דונמים מעטים, בהמשך הזמן גדל השטח המעובד. בשנתיים האחרונות יכלו אנשי משמר הגבול לראות מדרך הפטרולים תנועה גדולה של פלאחים ירדנים בעמק האלון. אך כל זמן שהם היו רחוקים מגבול ישראל, זכה העניין רק לדיונים בוועדת שביתת הנשק הישראלית-ירדנית. הקיבוצים והמושבים שממערב לעמק ראו את המתרחש והחרישו. אולם מכיוון שאף הם יושבים על גבעות שאדמתם סלעי, ואף הם סבלו ממחסור חמור באדמה, לא יכלו להתאפק, ירדו למערב העמק והחלו לאבד אדמות לעצמם. הפלאחים הירדנים התקדמו בהדרגה לכיוון מערב, הישראלים שרצו לעצור את התקדמותם עבדו את האדמות במכונות רקליות כבדות, שיעבדו שטחים ניכרים למורת רוח הירדנים. אנשי מנזר השתקנים בלטרון, שגם להם היו אדמות בעמק, ראו ושתקו, אך לא לזמן רב. אמנם הם גזרו על עצמם שתיקה בעולם הזה, אולם גם הצבא החומרי היה דחוק. הם הצליחו להשיג הסכם מיוחד, לפי יעבד קיבוץ נחשון את אדמותיהם בעמק, ותמורת העיבוד יקבלו שכר מסוים דרך מדינה שלישית. באחרונה, בערך חמתם של הירדנים, משום שהחקלאים הישראלים עצרו את התקדמותם.
זה התיאור שלו, תיאור מעניין, כי הוא שנה לפני שזה מתחיל פה כבר מסמן את הכיוונים. אז שימו לב למפה שאני מראה פה, זה המצב בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60. נעביר את זה כך שכולם יוכלו לראות. המפה מראה את אזור שטח ההפקר ואת שטחי העיבוד. איפה אנחנו יושבים? אנחנו נמצאים פה. מה זה שטח הפקר ולמה הוא פה? בסוף מלחמת השחרור עברו משקיפי האום וסימנו את העמדות איפה נמצאים כוחות צבא ההגנה לישראל ואיפה נמצאים ירדן. סימנו אותם, וברוב המקומות נקבע על פי זה קו גבול. אבל באזור שמי בית ג'וברין עד בודרוס, מאזור קריית גת ועד האזור שמצפון לעיר אלעד, נוצר שטח הפקר. למה נוצר שטח הפקר? כי האזור הוא אזור גבעי. זאת אומרת, אם הירדנים ישבו על איזו גבעה אחת ממזרח והישראלים חצי קילומטר, קילומטר, קילומטר וחצי ממערב, באופן טבעי אף אחד לא יושב באמצע למטה, בעמק למטה, כי גם אף אחד לא ימקם מוצב בשטח שהוא שטח נחות. ולכן נוצר רווח בין העמדות הישראליות לבין העמדות הירדניות, שהוא משתנה ממאות מטרים ועד קילומטר פלוס. עם חתימת הסכמי שביתת הנשק, נוצר רצון להתחיל ולסמן את הגבול, והתחילו לקיים מפגשים של ירדנים, ישראלים ואנשי אום על מנת לקבוע את הקו לרוב פחות או יותר איפשהו באמצע. התחילו לסמן מבית ג'וברין וצפונה, סימנו, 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 עד שאיפשהו בשנת 1950 הגיעו למעלה החמישה, ושם הירדנים הפסיקו להגיע למפגשים. למה? לא יודע. אבל בעובדה, מאותה נקודה, ממעלה החמישה, הירדנים הפסיקו להגיע למפגשים, וזה יצר לנו מצב שממעלה החמישה, סביב כל הלטרון, צפון, האזור של מקבים, רעות, נעלין לכיוון בודרוס, כל האזור הזה נוצר שטח הפקר גדול יחסית. לקונה. מה זה שטח הפקר? אסור לשני הצדדים להיכנס, וזהו. עכשיו צריך לזכור שבנוסף לנושא של שטח הפקר, היה גם שטח פירוז משני הצדדים. על פי הסכמי שביתת הנשק, אסור היה, או הכמות וסוג אמצעי הנשק ששני הצדדים היו רשאים להחזיק 10 קילומטר בשני צידי הגבול, היו מוגבלים. על פי הסכם שביתת הנשק, צה"ל מאזור בכל המרחב הזה עד אזור הגיבוע, היה מותר לו להחזיק גדוד אחד של חיל רגלים עם מרגמות 52, סוללה אחת של מרגמה 81, תותחים נגד מטוסים עד 40 מילימטר, וסוללה אחת של תותחי 25 מטראות. זהו, זה מה שהיה מותר לצהל להחזיק במרחב של 10 קילומטר לאורך הגבול, החלק הצפוני של הגבול עם ירדן, וזה כמובן הכתיב את היכולת של המענה של צה"ל במרחב הזה. כפי ש... ומה היה מותר להם? אותו דבר. כפי ששמענו בתיאור של שפי גבאי, בשנות ה-60, במהלך שהוא כנראה צומח מהשטח, מתחילים הירדנים, הפלאחים, מתחילים הפלאחים הירדנים לאבד, וכוחותינו במקביל, תסתכלו, מתחיל עיבוד יותר אינטנסיבי לתוך השטח, השטחים הכחולים הם השטחים של המנזר, שטחים הצהובים ירדנים, והשטח החום והאדום, שטחים שקיבוצים שלנו מאבדים. השלב הבא הוא שלב של שנת 65, שבו כבר חלק גדול מהשטח.
עכשיו, במקרה הזה, אני לא בטוח, תראו, המפות הן מפות, הזכויות של המפות הן של זאב בלוך זבן, שהיה המאז של קיבוץ נחשון, וכתב ספר שנקרא בין הקווים, וזה באדיבותו, כך שלהפיץ את המפות האלה אני לא יכול, זה לא אתי, ואני בהזדמנות זאת גם רוצה להודות לארכיבאית של קיבוץ שעלבים שאפשרה לי לעיין ולצלם תעודות מהארכיון של הקיבוץ לצורך הסיור הזה. ובכן, אנחנו נמצאים בשנת 65 ומסתבר ששני הצדדים מאבדים חלקים ניכרים מתוך השטח הזה, ומול מאמץ של החקלאים הירדנים בגיבוי של השלטונות, זה נראה שזה הולך לקראת פיצוץ. איך אני יודע את זה? ב-22 לאוקטובר 65 כותב משה אורן היה המאז של שעלבים, הוא זה שעומד בקשר עם פיקוד המרכז, אלוף פיקוד המרכז באותו זמן יוסף גבע, והוא כותב ככה, הוא כותב, למי הוא כותב זה מעניין, הוא כותב לרב של הקיבוץ ולאחראי על הפלחה, לרב מאיר שלזינגר ואל ברוך עמנואל, הוא כותב ככה: מפקד גוש רמלה מוסר לי שהיות שהערבים התחילו בימים האחרונים להמשיך לאבד בשטח ההפקר שטחים נוספים, דורש משרד הביטחון שגם אנו נמשיך לאבד בשטח החדש עיבוד ביטחוני בשבוע הבא. לכן מבקש מפקד הגוש להודיע לו מיד אם אנחנו נוכל לאבד עיבוד ביטחוני כזה מיד או לא, כדי שיוכל להשיב למשרד הביטחון. האלטרנטיבה הקיימת באופן חלקי בלבד היא שכעת הראל קיבוץ ייכנסו לאיבוד ואחר כך אנחנו, או שבכלל לא נעבוד מצידנו. אבקש לסכם את הנקודה ההלכתית ולמסור לי ולברוך תשובה על כך, כדי שנוכל להשיב תשובה לגוש רמלה. בתודה, משה אורן. מה הבעיה של משה אורן? הבעיה פשוטה, תשכ"ו ושנת שמיטה, וקיבוץ שעלבים, קיבוץ של פועלי אגודת ישראל, אנשים יוצאים מן הכלל, חסרים לי אישית בנוף הפוליטי היום של מדינת ישראל, נאמנים באופן מאוד מאוד קיצוני גם לארץ ישראל וגם להלכה, ולכן כשיש דרישה לאבד את האדמות האלה, ואם אתם זוכרים, בשנות שמיטה מי שעובר בכביש מספר 1 בעמק הילון רואה שלטים ענקיים של קיבוץ שעלבים, כאן שומרים שמיטה. זאת אומרת, הם בוחרים לשיטתם לא להסתמך על היתר המכירה, והם בוחרים שלא לאבד את גידולי השדה שלהם בשנת שמיטה. זאת שיטתם העקבית. עכשיו הם עומדים בפני שאלה, מה עושים? יש בקשה לעיבוד ביטחוני של שטח הפקר, ועכשיו יש פה שורה של שאלות הלכתיות, ניגע בהן בסוף. מה דינו של שטח כזה לעניין שביעית, והאם אפשר לבצע עיבוד ביטחוני כזה. ובכן, כבר במוצאי שבת בראשית של שנת תשכ"ו ישנה היערכות של גוש רמלה, היחידה המרחבית שמאגדת, נותנת מענה של הגנה מרחבית בכל האזור הזה של אזור המרכז, של אזור רמלה והאזור, ונערכים שמשרד הביטחון מבקש לקיים עיבוד ביטחוני. שימו לב, ראיתי כשקראתי לחומר כל מיני אמירות שניסו לייחס את העימות שנדבר עליו לרצון של קציני צה"ל ליצור עימות עם הירדנים. הבל ורעות רוח. למרות שאני אומר בזהירות, כמו שאתה עוסק בכל נושא היסטורי, אתה קורא 5 עדויות, לא מתחברות עד הסוף. יש לך סוג של רשומון,
וגם בנושא הזה העדויות לא מתחברות בפרטי הפרטים, אבל הכיוון הוא כיוון מאוד ברור. הכיוון הוא כיוון של הערכות. הערכות היא מהדרג המדיני שרוצה למנוע מהירדנים לקיים פה, להשיג פה הישגים. עכשיו ברגע של זה עומד עוד דבר אחד. במרץ 65 נפגשת שרת החוץ גולדה מאיר עם המלך חוסיין בפריז לשיחות, ובזה פותחת סדרת שיחות של עשרות שיחות איתו ממרץ 65 ועד אביב 74, שבו היא מסיימת את תפקידה כראש ממשלה. השיחות עם הירדנים הן מעניינות בפני עצמם. יש לגולדה עוד עבר של שיחות כאלה עם המלך עבדאללה בשנת 48 בארמון בשונה, ויש שנים של נתק, ובמרץ 65 מתחדש הדו שיח הזה. הדו שיח הזה, חוסיין, כמו חוסיין, כמו אבא שלו וכמו הבן שלו, יש לו שתי פנים. לגופו של עניין, גם עבדאללה בזמנו, גם הנכד חוסיין וגם עבדאללה שאחריו, יש להם שתי פנים. בשיחות הם מאוד נחמדים, ואחר כך בפעילות הם עושים מה שהאינטרסים, כפי שהם מבינים אותם, האינטרסים שלהם מכתיבים להם. בשיחות של גולדה עם חוסיין, אחד הנושאים שעומדים על הפרק ופתיחת הכביש תל אביב ירושלים לתנועה. לפי ההסכמים עם האום, הכביש הזה היה צריך להיות פתוח לתנועה של ישראלים. הוא עובר בשטח ההפקר, הוא לא בתוך שטח ירדני. הכביש היה צריך להיות פתוח לתנועת ישראלים. במציאות הירדנים לא אפשרו את זה. באותה מידה, הייתה צריכה להיות, היה צריך להיות חופש תנועה של יהודים לכותל המערבי, והם לא אפשרו אותו. אחד הנושאים שהיו על הפרק היה לפתוח פה ולאשר את התנועה. היה ברור, ופה אני לא מצטט חומר כתוב כי אין לי, אבל אני משער שהיה ברור שאם החקלאים הירדנים יאבדו את השטח עד הכביש, אין שום סיכוי שהכביש הזה ייפתח. ולכן היה אינטרס לבלום או לתחם את העיבוד הירדני, ולא לאפשר להם השתלטות על כל השטח שהיה מונע את האפשרות הזאת. ובכלל אין שום סיבה שהם יקצרו פה הישגים שלא מגיעים להם. זאת אומרת, מצד אחד שהם לא ישתפו פעולה ולא יבואו למפגשים עם ועדת שביתת הנשק של האום לסימון מסודר של הגבול, ומצד שני שבהשתלטות זוחלת הם ינכסו לעצמם את השטחים הפוריים האלה של עמק הילון. היה כביש, הוא לא היה, אפשר היה לנסוע עליו פיזית, הוא היה צריך להיות פתוח על פי החלטת האום. בפועל הירדנים לא אפשרו תנועה ישראלית אזרחית על הכביש הזה. לירושלים נסעו, שאלה מצוינת, ששאלתי מישהו, לירושלים נסעו מצומת נחשון אל צומת שמשון ומשם לשער הגיא, עיקוף של כל הגוש הזה, כביש הגבורה, מה שקוראים כביש הגבורה, בדיוק חצי שעה נוספת משהו כזה. עכשיו נפתח פה סוגריים קטנים ונגיד שהמפגשים האלה של גולדה וחוסיין היו מפגשים איטיים, היו כמה עשרות כאלה, ולכן מכיוון שזה היה נשמר בסודי סודות, ישנה הטיה של אנשים שעוסקים בפגישה של חוסיין עם גולדה ערב מלחמת יום הכיפורים, ומציגים את זה כזה שהמלך הופיע פתאום, משהו שהגיע מהשמיים פתאום נפל המלך עם התראה. לא, זה היה חלק מצורה של מפגשים מסודרים, זה היה מפגש איטי, זה היה מפגש שהיה מתוכנן מראש, ואחד הנושאים שעלו בו יחד עם הרבה דברים אחרים היה הנושא של האמירה שלו
שהצבא הסורי נמצא בעמדות שהן מוכנות לזינוק ושהן יעשו את זה בתאום עם המצרים. לא צריך כמובן לזלזל בהתראה הזאת, ואם היו בחיל המודיעין מתייחסים אליה בצורה רצינית, היו להם כל הסיבות הטובות לצלצל בפעמונים. אני לא רוצה להיכנס פה לניתוח, זה עכשיו שעתיים של דיון על הסיפור הזה, מה היה, מי דיווח, למה דיווח. זה בסרט אמת תשובה נעשה. מה? זה בסרט אמת תשובה. מצוין. אבל ברור שהרבה עיתונאים קלי עת לקחו את המפגש הזה ועשו ממנו משהו שהוא כמו, לא, זה היה אחד משורה של מפגשים איטיים של חוסיין עם גולדה. נחזור לענייננו. הכוחות נערכים פה, והנחיה של משרד הביטחון בתפעול של פיקוד המרכז, כשהגוף שמוציא לפועל זה גוש רמלה, נערכים פה לאיבוד. הקיבוצים פה, נחשון, הראל, צורעה, שעלבים, מרכזים סדר גודל, ראיתי במקורות השונים, בין 80 ל-120 טרקטורים. וואלה, פתיחת כמות רצינית של כלים כבדים, ונערכים להעלות אותם על השטח, כשברקע נערכים גם לאפשרות שיהיה עימות בנשק. מכירים את הירדנים, תמיד ישנו החייל המשוגע שיורה, או כל מיני דברים כאלה, וכמובן שנערכו לאפשרות שיהיה צורך בגיבוי. הביאו כוח מ-890, נערך באזור של גבעת החתולה, מכאן לכיוון שער הגיא, מדרום לכביש. מפקד עליו רפאל איתן רפול, שהיה באותה עת מח"ט 35, מח"ט הצנחנים. קצת מאחורה הם מביאים גם כמה טנקים, רק אי אפשר לקרב אותם כי זה לא עומד בהגבלות של השטח המפורז. והאס שמחזיקים בכיס, סיירת נץ. מה זה סיירת נץ? סיירת נץ היא יחידה שהוקמה בחיל התותחנים במיוחד לתת מענה לאירועים האלה של מאבקים באזורים מפורזים, באזורים שבהם צה"ל מוגבל בהכנסה של נשק ארוך טווח. צריך לזכור שהנשק הקל מוגבל לטווחים של כמה מאות מטרים, שצריך לתת מענה ל2-3 קילומטר, שזה המצב בשטחי הפקר או בשטחים המפורזים, שישנו פער בין העמדות שלנו לעמדות של הצד השני. צריך נשק שיכול לתת מענה לטווח של 2-3 קילומטר. אז הנשק המתבקש זה טנקים, אבל כשאסור להחזיק טנקים, צריך לחפש מענה אחר. המענה שחשבו עליו הוא הפעלה של תותחי נ"מ, הפעלה קרקעית, רעיון שהוא לא רעיון שלנו. הגרמנים עשו את זה בצורה יוצאת מן הכלל במלחמת העולם השנייה, עם התותחי 88 מילימטר נ"מ, שהם הפעילו הפעלה קרקעית, והבריטים במדבר המערבי שילמו הרבה מאוד טנקים שנפגעו מהכלי הזה. וצה"ל מיישם את זה. לצה"ל היו גונדות, כך קראו באותה תקופה לסוללות, קראו של נ"מ, קראו גונדות. אז גונדות א' זה סוללה של נ"מ בז'רגון הצבאי של השנים הראשונות של המדינה. היו תותחי 20 מילימטר היספנו סוויסה, מופעלים בהפעלה קרקעית או מעל גבי זחלמים. הם היו שייכים לאחד מגדודי הנ"מ. עד שבתקרית באזור הנוחלה, ליד קיבוץ דן בצפון, טנק סורי יורה פגז, פוגע בסוללה כזאת, המגד נהרג, הרבה מאוד נפגעים, ובצה"ל מבינים שלוחמי הנ"מ הם לא המענה המתאים לסוג הזה של האירועים, ולכן מקימים יחידה במקום, יחידה במסגרת חיל התותחנים. במקום ה-20 מילימטר היספנו סוויסה, לוקחים היספנו סוויסה אחר 30 מילימטר, כלי מצוין, יורה מעל 3 קילומטר, קצב, בגלל שהוא תותח נ"מ, יש לו קצב מהיר, יש לו מחסנית של 40 כדורים, שניתן לראות אותם בבודד או בצרורות, ומתקינים... אבל הזווית של נ"מ זה... מרכיבים אותו על גבי, בונים לו מרכב עם שני גלגלים. איפה זה מפגשת למטה?
בונים לו מרכב עם שני גלגלים שמתאים לזה, ועושים את כל ההתאמה החימושית הנדרשת. ועכשיו צריך... מה רמת הדיוק? הדיוק מדויק מאוד, בגלל שהוא נשק מדויק מאוד, ותכף אני אספר את הסיפור, נגיע גם לדיוק של זה. גם לנו היה ופה צריך למצוא להם מפקד, איך ארגנו, כמו תמיד בצהל, נותנים מענה, אוספים אנשים מפה ומשם, אבל הבינו שלנושא הזה צריך למצוא כוח אדם מוכשר, הביאו, לקחו כוח אדם מגדודים של גולני, חיילים ותיקים של גולני, כולל מקים, הביאו קצת תותחנים והביאו קצין ועוד כמה חיילים מהנונמם שמכירים את הכלי הזה. טנקים אסור להכניס, נונמם היה מותר להכניס? כן, אמרתי. אמרתי, על פי הסכמי שביתת הנשק, מותר היה להכניס תותחי נונמם עד 40 מילימטר. אז לא נונמם בקהילות, נונמם לכלי המם. הכלי הוא תותח נונמם, לא אמרו איך צריך להפעיל אותו. הכלי הוא תותח נונמם, עומד במגבלה של תותחי נונמם עד 40 מילימטר. 30 מילימטר תותח נונמם, הכל בסדר. בחיל התותחנים היה קצין בשם רב סרן צביקה אופר, גילוי נאות, היה לי הכבוד שהוא עבד תחתיי כעורך בהוצאת מערכות, ולכן אני גם מכיר את הסיפור, ואני מודה לו שהוא אפשר לי להשתמש בזיכרונות שלו שבינתיים לא יצאו לאור. והוא מספר את הסיפור, הוא השתחרר מצה"ל, הוא היה מסול ב-332, שזה היה גדוד המרגמות המוצנח של חטיבת הצנחנים, ומסול ב-334, שזה היה גדוד המרגמות של חטיבת גולני. באותה תקופה, כל חטיבת... הוא קיים עד היום. מה? 334 קיים עד היום? אני יודע, אבל הוא עבר כמה גלגולים בדרך. גדוד הרם הוא נקרא. נכון, אבל הוא עבר כמה גלגולים, ובאותה תקופה זה היה גדוד של חטיבת החי"ר. הייתה תודעה שאיכשהו התעמעמה עם השנים, שהחי"ר, המענה הטוב שלו, הארטילרי, זה היה הגדוד של גולני, והוא השתחרר, ואז מגיע אליו סגן כתמר ואומר לו, צביקה, בוא איתי לטיול, אני צריך אותך, תבוא איתי למי עמי. הוא לוקח אותו למי עמי, במי עמי הייתה באותו בוקר תקרית, הירדנים ירו שם על סיור מי עמי, מי שלא מכיר, קיבוץ צמוד לאום אל פחם, עלה על הקרקע. לאן הלוויה הגדולה? עלה על הקרקע בשנת 63. אני זוכר בתור תלמיד בבית ספר יסודי שנתנו, תרמנו לקרן קיימת לבול של העלאה של מי עמי. כן, אחזות נחל, אתה צודק. צודק, הערה נכונה, עלה כאחזות נחל בשנת 63, הייתי אז בכיתה ג', אתם יכולים לעשות את החשבונות. וקיצור, מי עמי יושבת על קו וירו שם על סיור, הקפיצו פלגה, שני תותחים מהסוללה הזאת, היא לא הספיקה להתארגן ולהשתתף. חיפו על הנקל על התקרית הזאת, והתקרית הזאת איכשהו נסגרה, ואומר סגן כתמר לצביקה, זה העסק, זה הייעוד, קח עליך את המשימה. צביקה, למרות שהשתחרר ממש לא הרבה ימים לפני זה, לא יכול להגיד לא, ובלי לחזור הביתה לוקח אותו סגן כתמר לג'למה. ג'למה היה מחנה ליד יוקנעם, היום אחרי שמכרו אותו נמצא שם כל מרחב ההייטק של יוקנעם, אבל אז ישב שם מחנה צומת העמקים, במקום שנמצא היום בית מעצר קישון. יושבת שם סוללה, מחנה של התותחנים, והוא מקבל שם את הערב רב הזה של האנשים, צריך לארגן אותם, והוא מתחיל לטפל בהם, לארגן, ללמוד את התותח, ומסתבר שעל מנת להגיע לדיוק יותר טוב, ביוזמה של דוד אלעזר,
שהיה מפקד פיקוד הצפון והיה לו אינטרס, כי הוא היה צריך את התותחים האלה בלחימה בשטחים המפורזים מול הסורים ובמלחמה על המים. אנשי חימוש לקחו את הכוונת של טנק AMX והרכיבו אותה על התותחים האלה, מה שאפשר לעשות דבר שנקרא תיקון פני הדשה. מה זה אומר? זה אומר שאתה שם צלב על המטרה, אתה יורה כדור אחד או שניים, אתה רואה איפה הם פוגעים, ואתה מסיט את הצלב של המטרה, את המרכז של נקודת הייחוס, לנקודה שבה זה פגע. עכשיו הכוונת מאופסת ואתה מזיז את הצלב לנקודה ויורה. הם הצליחו להגיע למצב שבו עד 3 קילומטר כדור שני היה בתוך חרך של בונקר. הם, כדי לשכנע, עשו הצגה במטווח גניגר לקציני פיקוד צפון, והסוללה עמדה יפה בהצגה, הכניסו את הכדורים, פעם ראשונה כדור שני, פעם שנייה כדור ראשון, פעם שלישית כדור ראשון, הבינו שהנשק הזה הוא מוכן ושהסוללה ערוכה ומוכנה לאתגרים שצפויים לה. האתגר הראשון שלה היה התקלות באזור אלמגור מצפון לכנרת, היו שם שטחים שהסורים ירדו ואיבדו אותם, וגם עברו, היו עוברים עם אדרים לשטחי העיבוד שלנו ממערב לירדן, והייתה שם הפעלה ראשונה, ואחרי ההפעלה הראשונה המוצלחת של הסוללה מגיע הזמן ובו היא נקראת להיות מוכנה להשתתף בעימות כאן בעמק איילון. אז בכניסה, אלמגור, יש שם את הסיפור של תל מוטלה, שנות ה-50 תל מוטלה, אבל בצד המזרחי של הכניסה, לפני הכניסה לאלמגור, בצד שמאל יש את האנדרטה, המגל והחרב, לזכר הנפגעים של אנשי קק"ל שהקימו את מאגרי המים שם, ושל הנחלאים שיצאו לחבר צינורות מים. הם לא מצוינים את האנדרטה, הייתי שם לפני שבועיים. וגם מארגן, הסוללה הייתה ברמת כוננות מאוד גבוהה, הם נדרשו לכך שסוללה אחת יוצאת בהתראה של 20 דקות, זאת אומרת, אנשים כל הזמן מוכנים עם בגדים ונעליים, וסוללה שנייה תוך שעה. רק מאוחר יותר, אחרי האירוע הזה, הוסיפו לגדוד סוללה שלישית, שנתנו להם יותר קל, כוננות של 4 שעות להפעלה, מקפיצים את הסוללה, את כל 4 התותחים, 2 פלגות, והוא נוסע איתם מסביב, באים מכיוון צומת נחשון, נכנסים בכביש לכיוון קיבוץ נחשון, מקיבוץ נחשון הוא נכנס פה לאזור של חורבת עלי גדיר, נכנסים בלילה, בונים עמדות, מסווים אותם ומוכנים לקראת העימות שיבוא. השבוע מתחיל ושני הצדדים נכנסים לשטח ולאט לאט בהדרגה הולכים ומתקרבים זה לזה. הטרקטורים, תזכיר לי. הטרקטורים. מי שנרדם, הטרקטורים עכשיו. הטרקטורים. כ-80, כן? זה הכל בשנת 66? 65, אני מדבר על אוקטובר 65, תשרי תשכ"ו. וכל ה-80 טרקטורים בבת אחת עובדים? פחות או יותר. לא כולם ביחד, כן, אבל לא, תקשיבו. זה לא כאן, זה השטחים שאיבדו בהם מתחילים מחלקות שנמצאות בין רעות למכבים, יש שם עמק, עבור לשטחים כאן שבין שמתחת לבית סירה ולשעלבים, ובשטחים האלה שלכיוון ביר חילו. סך הכל השטחים האלה של עמק איילון, יש פה בסביבות 30,000 דונם, יש פה שטח עצום לאיבוד. רגע, מותר בשמיגה? לא השלמת. זה בסוף, נגיע. הוא אמר שזה בסוף. זה לא בעיה ירדנית. הם נתנו לירדנים לדאוג לטרקטור הישראלי. הירדנים יצעקו, רגע, אתם לא כבר ידעו. ו...
ויום חמישי רואים שזה מתחיל, הרוחות מתחילות להתלהט, הטרקטורים מתקרבים זה לזה, וגם רואים שמאחורי הפלחים והטרקטורים הירדניים יש גם תכונה במוצבים הירדניים, וה... רכס הדותחים שם? רכס. כן, בואו, שימו לב, עוד פעם נחזור, טוב סדר. יש לנו כאן מוצב ירדני שיושב על מבצר לטרון ושולט על כל החלק הקרוב. בהמשך, מה שאנחנו קוראים היום פארק קנדה, רכס שכונה אז רכס התותחים, יושבים עליו הכפרים גביר איוב לכיוון שער הגיא ויאלו לכיוון צפון. וואס יושב כאן במקום ליד מנזר אמאוס, ובית נובה יושב במקום שיושב היום מבוא חורון. כל הרכס האלה, העמדות האלה, נהיה גם אחר כך בחורבת עקד, נראה אותם, יושבים עליהם מוצבים ירדניים מאז 48. זה היו מוצבים י' ג' י' ד', מי שמכיר את הסיפורים של קרבות לטרון, אני לא רוצה להיכנס אליהם, נושא ארוך, מעניין, סבוך, עצוב, לא לענייננו כרגע, אבל יש פה שורה של גבעות שניתן לשלוט מהם לכיוון העמק, ויושבים עליהם כמה מוצבים ירדניים. מכיוון שהעסק הזה, רואים שזה הולך להיכנס לקראת שבת, וכפי שראינו, משה אורן פנה לרב שלזינגר ועירב אותו בנושא, הם צריכים לתת מענה מה עושים עם הדברים האלה. הרב שלזינגר מתייעץ עם רבו, רב שלמה דמן אוירבך, ובשורה תחתונה הוא לזכותו כתפיו רחבות, והוא תולה את הפסקים שלו בעצמו. זאת אומרת, הוא מתייעץ עם מי שמתייעץ, אבל הוא פוסק לבד, הוא לא אומר, זה התיר לי, זה אמר לי, לא, הוא פוסק. והוא פוסק שאפשר להיערך להמשך עיבוד גם בשבת, תכף נקרא מהדברים שלו מה הוא מסביר בנושא. וגם הכוחות, גם הטרקטוריסטים של משמר של שעלבים הם מוכנים להמשך עיבוד. יום שישי בבוקר מתחילים לאבד, מגיעים קרוב מאוד, יש כמה עיריות, מדברים, והעסק נרגע. ברור שלמחרת צריך להמשיך לאבד, כי אחרת הירדנים משתלטים על כל ההישגים. היו גם חלק מהעימות היה שטרקטורים ירדנים עלו על חלקות שטרקטורים ישראלים כבר איבדו, כדי להגיד, רגע, זה שלנו. העיבוד היה מאוד מאוד צמוד, מאוד מאוד צפוף, והיה ככה, עדי הדלק כבר היו באוויר, והיה צריך רק את הגפרור שיעיר אותם. שבת בבוקר עולים לאבד, ובאיזשהו שלב מגיעים ממש למגע, טרקטור מול טרקטור, יורדים, מדברים עם הירדנים, משיגים אותם אחורה, ואז נפתחת אש מהמוצבים הירדנים, וכאן הכוחות שלנו יוצאים ל... נותנים חיפוי לכוח, סוללת נץ יורה כמה צרורות, מופקת את הבונקר הירדני שעומד למעלה, ועוד איזה שניים שעומדים, עוד כוחות שעומדים שם בטרסות, מצליחה לשתק אותם, והטרקטוריסטים מצליחים לחלץ. שני טרקטוריסטים מקיבוץ נחשון נפצעים, אבל ברוך השם אין אבדות בנפש. משקיפי האום גם כן מגיעים לשטח ומתערבים, והעסק איכשהו פחות או יותר נרגע. למחרת בבוקר שוב מנסים לאבד, ודי מהר זה עובר לחילופי עיריות, ובשלב הזה נכנסים אנשי האום,
מקבלים הסכם הפסקת אש משני הצדדים ומחייבים את שני הצדדים, ירדנים וישראלים, להוריד את כל הטרקטורים מהשטח, ובעצם מאותה נקודת זמן עד 67 לא הירדנים ולא הישראלים מאבדים את השטחים בשטח ההפקר. מה מטריד את הרב שלזינגר ומה הוא אומר על זה? כפי שאמרנו, יש לו כמה בעיות, יש לו בעיה של שמיטה ויש לו בעיה של שבת. עכשיו, לכאורה, אם תוקפים, אז אין בעיה, מימי החשמונאים התחדשה הלכה שאפשר להילחם בשבת אם תוקפים אותך. ולכן, פה לא היה, אם יורים עליך לראות חזרה, אין בעיה של פסק. אבל השאלה, מי נתן לך את היכולת מתוך זה לגזור הוראה לטרקטוריסטים לצאת באופן יזום ולחרוש בשבת? כותב על זה הרב שלזינגר. הוא מצטט את התוספתא בעירובים, שנוכרים שבאו על עיירות ישראל, יוצאים עליהם בזית ומחללים את השבת. מתי? בזמן שבאו לעסקי נפשות. לא באו לעסקי נפשות, אין יוצאים עליהם ואין מחללים את השבת. באו לעיירות הסמוכות לספר, אפילו ליטול את התבן, אפילו ליטול את הקש, יוצאים עליהם בזין ומחללים מהם את השבת. זאת אומרת, אם במקום רגיל מותר לחלל שבת רק אם יש פיקוח נפש, ביישובים של הספר, גם אם מדובר על רכוש, מה שמכנה התוספתא על עסקי תבן וקש, מותר לחלל עליהם את השבת. והוא כותב, לפי הנעל, מובן שכאשר באים גויים וחורשים אדמות הנמצאות בעיבוד ישראלי, יוצאים אנשי הספר ומחללים שבת כדי לגרשם. אין צורך להוכיח שעסקי קרקעות מהווים סכנה יותר גדולה מעסקי קש ותבן, שהרי עסקי קרקעות אינם אלא התחלה של כיבוש על ידי הגויים, חס וחלילה. אבל מדובר כאן באויבים המצהירים בקולי קולות על רצונם לגזול את אדמותינו, להשמידנו חס וחלילה. וזאת לדעת שהקיבוץ בנוי ממש על גבול המדינה, ומטרים אחדים מהבית מתחיל אותו שטח הקרוי שטח הפקר, ולא יעלה על הדעת כלל להניח לגויים הצריכים להימצא מרחב רב יחסית בקצה השני של שטח ההפקר להתקרב ולעלות על שטחים אלו, בתוך טענה שאין לו שטחים וכשייכים באופן חוקי ליהודים. והוא אומר, אני מדלג, כאשר עודפים את הגויים, בוודאי שגרשם היטב, ולא להרחיקם מרחק קטן מעיירות הספר. עדיפה כזו יש לעשותה בכל האמצעים העומדים לרשותם של אנשי הספר, ויש להעדיף את אותם האמצעים עשויים לגרור מינימום של סכנה ליהודים. יש להדגיש עוד נקודה חשובה, אף על פי שהדבר הזה מובן לכל. לא תמיד פתיחה באש היא פעולת הקירוש הפתוחה ביותר שיש בה מינימום של סכנת נפשות לכל הסביבה. זאת אומרת, הוא בצורה ברורה, ברור לו, והוא פוסק באומץ ובצורה נחרצת שהפעלת הטרקטורים בשבת על מנת לדחוק את רגלי הטרקטוריסטים הירדנים מלהשתלט על אדמות ההפקר הם בגדר של איום בעסקי קש ותבן בספר, ומותר על זה לחלל את השבת. ישנו ברישומים כל מיני שאלות על מידת המעורבות של הרב גורן, הרב הראשי לצה"ל, באותה עת. מקום אחד כתוב כאילו הוא בהתחלה התנגד, ואז הגיע וסייר וכן נשאר. אני חושב שלבו במייסס, אבל ודאי שהוא היה כאן והיה שותף בהכרעות האלה, אבל שוב, לזכותו של הרב שלזינגר, שהוא לא נתלה באף אחד, אלא מתוך כובד ראש, וודאי וודאי שלא יבוא מישהו לחשוב שהוא פסק ברשלנות או בזלזול, אלא השקיע את כל הבירור והנדרש ולקח על עצמו את הפסיקה המעניינת והחשובה הזאת שמאפשרת לטרקטוריסטים של שעלבים לקחת חלק בפעילות הזאת שבאה לדחוק את רגלי הירדנים. הפסיקה לא הייתה של אוירבך? מה? לא, הפסיקה היא שלו. הוא התייעץ עם הרב אוירבך. הפסיקה היא של הרב שלזינגר.
צריך להבדיל, הוא לא תולה באף אחד, הוא לוקח את כל האחריות עליו. זה ראוי לכל ציון ולכל שבח. גם הרב לורנס עסק לנו קונקרטית בקנה שעלינו היה שליטה, מותר לשתול כמה שצריך, זה לכיבוש הארץ. כן. גיא, איך נקבע המועד של התחלת כל האירוע הזה? מה... ככה. בוא נלך ככה. ראיתי, מישהו רצה להגיד שהיעד הישראלי היה בכלל תלוי בבחירות שהיו בנובמבר. ושהממשלה רצתה להשיג הישגים פוליטיים לקראת הבחירות האלה. לדעתי זה לא רציני, וזה רעיונות סרק של מישהו. יש פה שני דברים. יש פה עלייה במתח, שמקורה בעיקר כנראה בחקלאים הירדנים, אבל יכול להיות שהתחילו בשטח פעילות לקראת האפשרות של פתיחת הכביש. כי נושא נוסף שנעשה במקביל לחרישה זה נושא של פירוק מוקשים על ידי חיל ההנדסה. עכשיו, פירוק המוקשים, לא ראיתי למה, אבל לדעתי הוא היה קשור בהכנות לפתיחת הכביש לתנועה. ויכול להיות שהירדנים ראו שהם מתכוננים לפתוח את הכביש ונערכו לחמם את העסק כדי לתקוע את זה. האם זה היה יזום מלמעלה על ידי המלך שאמר מצד אחד לגולדה כן ורצה ליצור בשטח לא? אולי. האם זאת הייתה יוזמה של המפקדים בשטח שלא רצו לאפשר את זה, ואנחנו רואים את זה אצל הירדנים פעם אחרי פעם, שדרגים שונים בשטח עושים מה שבא להם? זה בולט מאוד בשנים של מלחמת ההתשה בבקעה, שמפקדים מקומיים נותנים סיוע באש לחוליות חבלה שעוברות שם בתקלויות. גם זה יכול להיות. פיצוץ תחנת השאיבה בלטרון הייתה יוזמה מקומית. כן, בהחלט. הנושא הזה של יוזמות מקומיות של מפקדים ירדנים שעושים מה שבא להם, אגב, עושים מה שבא להם כי הם יודעים שהם לא יאנשו. זה צריך להביא בחשבון, אם הם היו יודעים שהם יאנשו בצורה חמורה, הם כנראה לא היו עושים את זה. אבל הרוח של המפקד שאומרת שזה קשור בלפגוע ביהודים, אז חצי עין היא עצומה, כנראה מחלחלת שם כל השנים בצורה ברורה. אבל אני חושב שזה לא מדיניות שבאה מלמעלה, אלא מציאות שעולה מן השטח, בין אם מהפלחים, בין אם מהמפקדים שנמצאים כאן בשטח ומנהלים את האירוע. אני חושב שהקישור של זה לבחירות הוא קישור לא נכון, למרות שאפשר להגיד מבחן התוצאה שמפאי זכתה בבחירות, אבל זה לא אישו, אני חושב שזה לא היה מתאים. לגופו של עניין, מבחינה כלכלית, שני הצדדים יצאו נפסדים, כי לא המשיכו לאבד את האדמות בשטח ההפקר עד 67, עד שכל האדמות כאן נלקחו. עכשיו צריכים לזכור, גם היום האדמות האלה הן אדמות הפקר, מדינת ישראל לא סיפחה אותן. ולכן, כאשר נסע פה נהג במהירות 120 וקיבל דוח, הוא בא ואמר שזה לא שטח מדינת ישראל, ולכן לא חל עליו החוק, ויצא זכאי. כביש אחד. כן, הקטע פה של כביש אחד, לא חל עליו החוק הישראלי, בקטע שבו הוא חוצה את עמק איילון. אם פעם מישהו יזדקק לזה, עד להודעה חדשה שמדינת ישראל תחליט לעשות סדר בעניין. שינו את השטויות, החוק הישראלי היה קשור לתנועה אחרת גם נקרא את זה, שינו את זה. לא, עדיין לא שינו את הנושא הזה. שינו, החוק שונה. אל תנסו את זה, בכל מקרה. היום אישי על אזרחי ישראל. לכולם צריכים לנסוע כדין ובזהירות. איזה ימים זה היה? מה? איזה ימים זה היה כל הסיפור? באיזה יום זה התחיל ומתי זה נגמר? העיבוד מתחיל ביום ראשון שאחרי שבת בראשית, והעיבוד הוא בשבת נוח של שנת תשכ"ו. שבוע. כן. עכשיו, הסיירת, מה קרה איתה בסוף? הסיירת המשיכה בפעילותה עד שנת 67. היא השתתפה באירועים באזור נוטרה, באזור דן, שורה של תקריות באזורים הצפוניים, והשתתפה שם בקרבות. חלק מהחיילים זכו גם לציון לשבח
על ההשתתפות שלהם בקרבות, ואחרי 67 פג הצורך ביחידה הזאת והיא פורקה. זה חלק מהגמישות של צה"ל שיודע לבנות ולפרק יחידות על פי הצרכים המתחדשים בכל תקופה. ויש שותפים למלחמת ששת הימים? לא. חלק, בהתחלת המלחמה הם היו ערוכים על יד בונה. כן. אני לא יודע אם הם השתתפו בפועל, אבל... הם לא היו חלק מהמעטפת הארטילרית של חטיבה 8? לא ראיתי עדות על זה, אני לא רוצה להגיד. גבעת הים שם. כן, אני לא ראיתי עדויות להשתתפות שלהם, אבל זה נושא ש... ראוי עוד לבדיקה, לא בדקתי אותו. כן. רציתי להגיד משהו שקשור לימים האלה, ומה שאמרת, שביתת הר הנשק, ממש פה למטה, בקצה הגיא, היה הופעה של רוג'ר ווטרס מהפינק פלויד, ואני חושב שהוא... הופיע פה בגלל שטח ההפקר. לא, בגלל נווה שלום. נווה שלום וגם שטח ההפקר. אוקיי, אז קשור לי ימינו היום. זה החומוס של נווה שלום. כן. היה איזה ניסיון אמרתי לפני זה, היה מהלך של סימון הגבול מבית ג'וברין צפונה עד מעלה החמישה. מאותו רגע הירדנים הפסיקו לשתף פעולה. לא יודע. לא היה ניסיון. לא יודע, לא היה, לא נתנו הסבר. פשוט הפסיקו לבוא ולשתף פעולה. האום פה... לא, לא, הירדנים לא רצו. האום השתתף, תרם את חלקו בלדחוק את שני הצדדים, להשיג הפסקות אש ולדחוק כל צד לגבול שלו, אבל לא הייתה נכונות ירדנית לקיים פה מהלך. כן, לא היה פה מהלך. מדינת ישראל ניסתה כל השנים להגיע להסלרה של הדברים, הירדנים לא רצו לשתף פעולה, כן. אני רוצה להזכיר שחלק מההסכמים היה שימוש של מטיבת המים, שפוצצה מיד, אחד הפעולות הראשונות. והמרע, המדינה של המטיבה, היא תעוף כאן ממולנו. יש כאן, אם אתם רואים את הסוללה, היא תוחמת שם מאגר ביוב, ממש מול מיני ישראל, שם נמצא שריד. של צינור המים שהוביל את המים לירושלים, על פי ההסכם הירדנים היו צריכים לאפשר את הזרמת המים והם פיצצו אותו ממש מיד, כמו שהם חסמו את הכביש. אוקיי, תודה על התוספת. מה? פיצצו תחנת השאיבה וזה מנע את הזה. לשמחתנו... איזה תחנה שחיסה, חיסה שלנו. כן, כן, תודה. איזה תאריך קרוב? מה? זה מאי 48. משהו? לא, 49. לא. הפיצוץ זה עובר. דרך בומה עוקפת פה מאחורי. חברים, אי אפשר לשמוע ביחד. אם רוצים לשאול ולהעיר, אחד אחד. בבקשה, בבקשה. בהסכם ועדות שביתת הנשק, ישראל ירדן. סוטו, אבל זו הייתה בהסכמה של שביתת הנשק שלהם, היה הסכם שהכביש הזה יהיה תמיד פתוח. זה לא ועדת קטע הנשק, זה חלק מההסכם. חלק מההסכם היה שהכביש יהיה פתוח והוא לא היה פתוח. הסכם הפסקת האש. אני לא שומע, בבקשה. גש לרמקול. לא שומעים. גש לרמקול. בוא תשאל פה, ליד הרמקול. בהתחלת ההרצאה דיברת על חריש ביטחוני. כן. אם זה חריש ביטחוני, אז איך נוצר פה מצב ש-80 טרקטוריסטים אזרחים פועלים? אני לא כל כך מכיר את המציאות. ואם המטרה הייתה להשתלט פה על קרקעות, אז זה סיפור אחר לגמרי, אבל... איך עבד התיאום? כי היום אני לא רואה מצב שמוציאים אזרחים בחרוש... היום חריש לא ביטחוני. שנייה, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת, נגענו בזה. קראתי לכם את המכתב של משה אורן שאומר שפנה אליו מפקד גוש רמלה ואמר שמשרד הביטחון ביקש לבוא ולחרוש. מידת התיאום בין היישובים לבין הממסד הביטחוני הייתה גבוהה מאוד. זה
אחת מנקודות החוזק של היישוב הישראלי בארץ ישראל, אחת מנקודות החוזק שאפשרה לנו את העמידה במלחמת השחרור, זה החיבור של כל המערכים האזרחיים, ההסתדרותיים, הקיבוציים והביטחוניים. היכולת הזאת לשלב זרועות ולהביא את ההתמחויות, את היכולות, ביחד לקידום של אינטרסים לאומיים, זה היה הכוח שלנו. בזכות זה עמדנו במלחמת השחרור, זה הייתה נקודת החוזק העיקרית שלנו מול הצד הערבי, והמערכה פה, באזור הזה, ב-48, היא דוגמה מצוינת לזה. אני אגיד רק בכותרות, כי זה באמת נהיה לי יום אחר. קו השילוח שבונה אותו מקורות על פי בקשה של משרד הביטחון, המהלך של פריצה דרך בורמה על ידי כל מיני גופים הנדסיים אזרחיים בהכוונה של משרד הביטחון, ביצור ושריון האוטובוסים והמסעיות האזרחיות על ידי מפעל שמש של שירות המשוריינים, כל אלה הם דוגמאות מצוינות ליכולת של השילוב בין הגופים האזרחיים לבין הגופים הביטחוניים על מנת להגיע למימוש מטרות לאומיות. לא שלא היו חריקות, לא שלא היו בעיות, לא שלא היו עימותים, אבל בסוף ידעו כולם להתעלות על האינטרסים הצרים שלהם על מנת להגיע למימוש של היעד. דוגמה, לפני 3 שנים כשדובר צה"ל הודיע שחטפו את 3 הנערים, אז הרמתי טלפון ישירות לקצין אג"ם חטיבת יהודה והצעתי לו את השירות של הסיירים, של עמיתים לטיולים, לחפש את 3 הנערים. היו ימים שאני הפעלתי 50 סיירים בשטח, אז תבינו, זה התחיל בחטיבת יהודה, שבוע שני חטיבת עציון. זאת אומרת, יש, וחלק מהלב היהודי הרחב, אנחנו יודעים להשתלב ביחד. בוא תסביר. בשנת 66, גם בצפון, באזור תאופיק, הטרקטוריסטים של תל קציר איבדו את השטחים. עזוב איבדו את השטחים, שמבצע של צה"ל ומבצע ארנבת, שגחלמים של צה"ל שפרו בבוט, מי שהוציא אותם היה הטרקטוריסטים של תל קציר, שהשאירו 2 טרקטורים בשטח. נכון, לא, לא.